בוקר טוב לכולם. לומדים חלק ד' תלמוד 10 ספירות, ואנחנו לומדים שיעור 34. אנחנו נמצאים בעמוד עמוד רש למד וב בטור ב' והנך מוצא. למדנו שכאשר המסך דה טבור עולה לראש, לראש הכוונה היא לפה, למלכות של ראש. השוואת הצורה שיש, ששניהם יש להם מוביות רק בכוח ולא בפועל. הרי הטבור עצמו הוא שייך, הוא נבע מהראש, הוא המעציל שלו. והיות והמעציל שלו, אז הם שייכים לאותו עניין. רק מה, שהמעציל עצמו הזה היה שונה מהטבור, כי הוא נתן לו עוביות. העוביות שלו פעלה ממעלה למטה. עוביות של המסך זה אומר שיש לו אפשרות לקבל את האור. זאת אומרת שהאור התפשט ממעלה למטה. ברגע שהיה ביטוש והעוביות של הטבור הסתלקה והיה תהליך של נקודות, והנקודות עלו ממטה למעלה, זאת אומרת, הטבור עלה ממטה למעלה והגיע לראש, אז אנחנו שואלים על מה השוואת הצורה שפה. אז אמרנו ששניהם שלהם עוביות בכוח, והם נובעים ממעלה ממקור אחד. גם לעוביות שבפה שלו יש עוביות בכוח ולא בפועל. אבל פה יצא לדבר נפרד, ותכף נראה למה. כאשר העוביות שהייתה במדרגה עלתה לראש והזדקרה, והפה והראש הפכו להיות אחד, והטבור הפכו להיות אחד, הגיע אור, אור שגרם לזיווג דעקה, והזיווג דעקה הזה שהיה בראש עורר את הרשימות שהיו פה בכוח והיו שקטות. מה היה שקט בהם? שהם באו בעוביות דיגוף. הרשימות של ד' ג', של ד' התלבשות וג' דעוביות. הרי למדנו שכשהזדקרה המדרגה, אז הרשימות שעלו לראש היו של ד' ג'. ככה כשעלו למעלה, עד למעלה, אז כל פעם הייתה הזדקרות. המציאות של ג' של ד' היא הייתה הנקודה הראשונה. וכשהיא הגיעה למעלה, אז עלו רשימות שהתכללו. ד' התלבשות, כל ההתלבשויות התכללו בה, וכל העוביויות של כל שאר הנקודות התכללו בעוביות הכי גדולה שעליה היה אפשר לעשות איפוק דעקה. ונקראת ג' דעוביות. לכן, הגיע לראש ד' ג'. וד' ג' האלה היו שקטות, רדומות, והם קמו לתחייה, היה צריך להעיר אותם. כשעוררו אותם, בגלל שהגיע האור מלמעלה, על ד' ג', התעוררו וירדו למטה למקום יציאתם. יודו הם יצאו במקום החזה, אז הם יודו למקום החזה. לכאורה הם רק מבחינת ראש דעה. כל ראש, העוביות שלו ממטה למעלה. אז איך הוא אומר שהעוביות שלהם עכשיו היא ממעלה למטה? התשובה היא ביחס לעליון זה ממעלה למטה. ביחס לעצמם, הם עדיין רשימות בכוח ולא בפועל. מתי הם יהיו רשימות בפועל? למרות שהם ממעלה למטה, הם לא בפועל. מתי הם יהיו בפועל? כאשר יעשה עליהם זיווג דעקה, ותהיה התפשטות מיני ווי לפרצוף אב, וההתפשטות לגוף היא תהיה בכוח, בפועל. למה הם ירדו למקום החזה?
ולא למקום בטבור, מכיוון שלא היה להם רשימות מהטבור שאפשר לעשות דיווק דקה לבחינה ד', כי היה על זה ביטוש. על ג' לא היה ביטוש. אז למה להסתלק מג'? כי הייתה החלטה להסתלק מהמדרגה. ידוע, הייתה החלטה להסתלק מהמדרגה. אז ההחלטה הזאת אין מקצת נוהג ברוחני, ולכן הייתה הסתלקות גמורה גם מבחינה ג' ב' א' שורש, עד שיגיע לראש, כפי ההחלטה שהייתה בביטוש. ולפה הגענו, בעמוד של המדבר בטור ב'. והנך מוצא שהמסך שעלה למעציל השיג שם בית בחינות של לוויות. מה זה בית בחינות? דיינו, אוביות שממטה למעלה, שזה נקרא אוביות בכוח, שזה נקרא ראש. מתוך מה הוא קיבל את הכוח הזה, איך הוא יודע להיות ראש? מתוך זה שהוא התקלל במלכות הראש, כאשר עשה זיווג יחד עם הראש. היות והוא התקלל בראש, הוא הרי בא מגוף, איך הוא יודע להיות ראש? איך הוא יודע בכלל לעשות זיווג ממטה למעלה? שבא בגלל שהוא התקלל בראש, הוא היה כמו עובד שלו, עזר לו, היה יחד איתו, למד ממנו. ההתקללות נתן לו את התכונה הזאת של ממטה למעלה. אז כשירד למטה, היו לו שתי תכונות. אחת, ממטה למעלה, שזה בכוח. מכוח התקללותו במלכות של ראש, והוביות שממעלה למטה. בפועל, שנקרא גוף. כמובן, רק אחרי שעשה זיווג דקה. שנתעורר וחזר לרשימות הכלולות בו. ולפיכך, בצאת המסך ממלכות של ראש אל מקום החזה שבגוף כלל, רוצים מתחילה בחינת זיווג דעקה, בבחינת 10 ספירות של ראש, מחזה הוא למעלה. זאת אומרת, מצד אחד אתה אומר לי שהוא ירד למקום החזה. אז אם הוא ירד למקום החזה, שמפה התפשט למטה, למה הוא עושה זיווג דעקה בראש? למה הוא עושה זיווג ממטה למעלה, ממקום החזה ולמעלה עד מקום הפה? למה הוא עושה פה זיווג? זה מה שאומר, רוצים מתחילה מבחינת זיווג דעקת, מבחינת הספירות דרוש, מחזה הוא למעלה, מכוח האוביות שממטה למעלה. זאת אומרת, הוא קנה אותו מסך שהיה בהתחלה טבור ועלה לראש והתקלל בראש וירד לחזה, הוא קנה כוח להיות ראש, למד להיות ראש. אז מהכוח הזה הוא עשה ראש חדש. ראש שנקרא ראש דאב, ממטה למעלה. והיינו רק בקומת חוכמה. למה רק בקומת חוכמה? כי זה כוח המסך שיש לו. כוח המסך שיש לו על בחינה ד', בחינה ד' ג', סליחה. ד' התלבשות ג' זה אוביות. האוביות קובעת את גובה הקומה. זה קומת חוכמה. כי אין בו אלא רק אוביות מבחינה ג' במסך. ואחר כך נתפשט מחזהו למטה. לבחינת 10 ספירות הגוף. איך? עשה זיווג דעקה בראש. וכמו כל פרצוף. פשוט ממעלה למטה. מפה, עד סיום רגלין. פה היה עניין מיוחד שכל הסיום רגלין שלו נגמרו במקום הטבור של פרצוף גלגלתא. למה אנחנו נלמד בחלק כבר? באופן עקרוני היה צריך להתפשט עד סיום רגלין, אבל לא התפשט. התפשט רק עד הטבור, כדאי לזכור את הידיעה הזאת. רק למה זה קרה? נלמד בחלק כבר. ואחר כך, והוא נקרא התפשטות ב'. אז אם כך יש לנו כבר ידיעה מה זה נקרא התפשטות ב', לפי המהלך. התפשטות ב', אם כך, מה התפשטות ב', אבי? פרצוף חדש של ירידה של האביות בפועל.
פרצוף רב, נקרא התפשטות ב'. גלגלת נקרא התפשטות א', הסתכלות א', מה זה? זיווג דקה שנעשה בראש דגלגלת. הסתכלות ב', מה זה? זיווג דקה שנעשה על בחינת הנקודות. התפשטות ב', זה התפשטות של פרצוף. עשה זיווג דקה, יצא פרצוף. אז אם ככה, לזכור את המושגים, כי הוא משתמש בהם כאילו אנחנו כבר מכירים אותם. צריכים להכיר אותם. אם כך, התפשטות ב' נקרא פרצוף אב. פה למדנו איך יצא פרצוף מפרצוף. וזה אמרו. מה הכוונה שהתפשט מחזה ולמטה? הרי הוא התפשט מפה ולמטה. ככה ראינו בציור. הרי מפה ולמטה מתפשטים. הפה עושה זיווג דעקה. אלא הפה עומד במקום החזה של הפרצוף הקודם. אז ביחס לפרצוף הקודם, ביחס לגלגלת, הוא התפשט מהפה ולמטה. גם בפרצופים האחרים ראינו שזה כך. זאת אומרת, שגם כשאנחנו מסתכלים על פרצוף אב, הוא יצא מחזה דגלגלת, והראש שלו יוצא בין חזה לפה. הוא התפשט אם כך מחזה ולמטה. אותו דבר פרצוף סג שיצא בהמשך. הוא נקרא התפשטות ב' של התפשטות ב'. אפשר לקרוא לו גם התפשטות ג', אבל הוא קורא לו התפשטות ב' של התפשטות ב'. אז גם הוא יצא, גם סג יצא ממקום החזה של אב ולמטה. רק כדאי לשים לב בציור הזה, שכל פעם כשיוצא פרצוף, למשל הבן הזה שנקרא אבא חיצון, שהוא הבן של גלגלתה, יש איזשהו פרצוף ביניים, שנקרא אבא פנימי, מה שגלגלתה עושה זיווג כדי להוליד את אבא חיצון. אותו דבר אבא חיצון, כדי להוליד את סג החיצון, עושה זיווג פנימי שנקרא סג הפנימי. אני ממשיך בפנים, וזה אמרו. אחר קבלת אלו הספירות מן המעציל, כלומר, אחר שהמסך הזה גוף נזדקך לגמרי, מכונה שעלה למעציל. שום מלכות של ראש, כלל. הנה קיבל שם שוב כוח לחזור להתפשט להתלבשות 10 ספירות כבתחילה. מה זה כבתחילה? אומר הרי, כשאנחנו מסתכלים על המסך הזה, אז אנחנו רואים שהמסך הזה שעלה לראש, ירד למטה. אז מאיפה הוא בא? מהטבור. אז הוא אומר, הוא התפשט שוב כבתחילה. מה זה כבתחילה? להיות 10 ספירות בפועל. זאת אומרת, הוא התפשט שוב לגוף. עוד פעם מי הגוף. אבל שונה מהגוף דגלגלת. פה כשהוא היה בטבור, הוא היה גוף על בחינה ד'. פה הוא גוף, אבל על בחינה ג'. כשהוא גוף על בחינה ג', הוא קצת שונה, אבל הוא נהיה גוף. מה ההבדל בין גוף לראש? כי הרי המסך דטבור עלה לראש, אז הוא יזדקך. הוא נהיה עוביות בכוח. ועכשיו, כשהוא התפשט מפה ולמטה, העוביות כבר נהייתה בפועל. אז כשהוא אומר לנו, שהוא הנה קיבל שוב כוח לחזור להתפשט להתלבשות 10 ספירות כבתחילה. שיינו, שחזרה ונתעוררה עוביות של המסך. איך היא נתעוררה? על ידי זה, שנעשה זיווג דעקה בראש, ונתן כוח של עוביות. מה הפריע לנו קודם בגלגלת? למה הסתלק מגלגלת? מה אתם אומרים? מה הוא איבד? את כוח העיכוב.
אבל על ג' יש לו כוח עיכוב. אז עשה זיווג דרכה בראש, על בחינה ג' ויכול היה להתפשט ממעלה למטה. למה? כי יש לו פה טבור חדש, שיש לו עליו כוח עיכוב. כוח עיכוב על ג' לכן ההתפשטות היא רק על בחינה ג' עברנו לעמוד, יש לה מזיין. אשר אז חזר למקומו למלכות דה גוף כבתחילה. זאת אומרת, הטבור עלה לראש וחזר להיות גוף. ואז יצא עליו התפשטות ב' בעשר ספירות של ראש וגוף כבתחילה. כנל. זה קצת קשה. מה זה חזר למקומו למלכות דה גוף? אז אולי הוא רוצה לומר שהוא חזר למקומו לגוף. הכוונה היא שהוא חזר למקום החזה, שזה מקום גוף. אבל זה עכשיו לאוביות רק ביחס לגלגלתא. זה לא נחשב לאוביות ביחס לעצמו. ביחס לעצמו עדיין מכוח. רק שהתפשט ממעלה למטה, זה נקרא שיש לו אוביות בפועל. אז משהו חזר, משהו חזר לחזה, לזה הוא קורא שהוא חזר למקומו. למלכות די גוף כבתחילה. שואל פליקס, כיצד אפשר להשכוח או לא להתייחס לתענוג בחוויה כדי לבוא לעשות דבר לא מטעם התענוג אלא מטעם האידאה? התשובה היא על ידי בחירה. זו התשובה הקצרה. תשובה טיפה יותר מפורטת, שיש לאדם את כוח הבינה, זאת שבחרה ביתר דבקות, עוד באינסוף. והבחירה ביתר דבקות היא נקראת כלל של האדם, השורש לבחינת אדם. שהבחירה ביתר דבקות היא השורש, כך שיצא פרצוף אדם קדמון. כל פעם כשאנחנו רוצים שוב לעשות עבודה על האידאה ולא על התענוג, לא טוב, צריכים לבחור ביתר דבקות. או נגזרת של הבחירה ביתר דבקות. לכן כל פעם כשאנחנו בוחרים בערך, שם זה בחירה. כל פעם כשאנחנו פועלים לכיוון ההנאה, פועלים באופן אוטומטי. כי באופן אוטומטי מצד העליון שברא אותנו, אנחנו רוצים תענוג. זה אוטומט אצלנו. לכן האוטומט אצלנו יוגדר כהליכה לתענוג. אם אתה רוצה לצאת מהאוטומט, אתה צריך לעצור את האוטומט הזה, לעצור את היכולת, את הצורך ללכת לתענוג, שזה נקרא צמצום, וזה מאפשר לך, כוח הצמצום הזה, מאפשר לך שוב להתחבר לבחירה ביתר דבקות, כי אתה מוכן לוותר על האור כמו שוויתרו בצמצום על האור. ואז זה עשה מקום שמאפשר לך עוד פעם שוב להתחבר למקום הזה של הבחירה ביתר דבקות. הכלל הוא זה ששולט על הפרטים. כל פעם כשאתה בא לבחור, בחרת עכשיו לבחור בערך נגיד של ריכוז, ריכוז בלימוד. ערך של השפעה לכלל. אז ברגע שאתה בוחר מהבחינה הזאת, אז אתה צריך לדעת שזה פרט שכפוף לכלל הבחירה שלך. וכלל הבחירה היא הבחירה ביתר דבקות. אז כל פרט כפוף לכלל בו הוא נמצא. השאלה אם אנחנו מוכנים לפעול את הבחירה, לא להגיד, בחרתי היום ליהנות מלשתות קולה. בחרתי היום ליהנות מלנסוע לטיול. אני לא בוחר בתענוג. הבחירה היא תמיד באידאה. אין בחירה בתענוג. ואם תגיד, יש לי אידאה להתענג, אין דבר כזה. יש לי אידאה לא להתענג. יש לי אידאה לאהבה, לכלי של אהבה. התענוג יבוא ממילא. התענוג זה האוטומט. אני לא צריך לבחור בלהתענג. לפעמים אני צריך להסכים להיות משוחרר כדי להתענג. אבל אני לא צריך לבחור בזה. צריך פשוט לא
להוריד את הדברים שמפריעים לי להתענג, אבל זה עדיין במסגרת האוטומט שלי. ואת זה רוב האנשים מאוד אוהבים. אז מה מפריע לאדם לבחור? מה שמפריע לאדם לבחור זה חוסר היכולת שלו לסבול את אי התענוג. חוסר היכולת שלו לדחות ולהגיד, אני מוכן לוותר על התענוג או הלבוש שמחזיק את התענוג עם התענוג. ואנחנו רואים את התענוג דרך הלבושים. אז אומרים לבן אדם, תוותר על המכונית שלך. אני לא יכול. למה? לא בגלל שאכפת לו מהמכונית. היא מייצגת לו תענוג. אז קשה לו לוותר על המכונית. ולפעמים בני אדם יכולים, כמו שראינו בחורבן, שרבי יוחנן אמר לבריונים, לא צריך ללכת בכוח. צריך להסכים לרומאים. לא צריך ללכת בכוח, אנחנו לא יכולים, זה יגרום לי יותר הרס. זה לא רק שהולכים בכוח. זה היה סיבה, אחת הסיבות לחורבן, שבמקום ללכת בדרכי שלום, הולכו בכוח. גם אם צריך לפעמים לוותר, צריכים לראות מתי יש את הכוח, את האפשרות לפעול בכוח ומתי לא. אבל היה קשה לוותר, כי זה מחזיק אם יש לנו את שלנו ואף אחד לא שולט עלינו, אז יש לנו כוח. אבל לא תמיד אפשר לעמוד בזה. צריכים לדעת מתי אתה בגלות, מתי לא. אז הרחבתי קצת בתשובה. התשובה היא הבחירה, התחברות לבחירה ביתר דבקות. מה שנותן את הכוח זה בחירה. הבחירה היא התחברות לבחירה ביתר דבקות. וזה אפשר על ידי זה שיש לנו את הכוח להתגבר על התענוג. מי שלא מתגבר על התענוג, הוא אוטומטית הולך למקום של התענוג. התענוג יכול לבוא מכבוד, מתאווה, מחומרנות, סתם מתענוגות רגעים קטנים. עוד סמך. כתוב למעלה, אמנם קבלת אלו הספירות מן המעציל חזרו למקומם חוץ מן הכתר. רק רגע, לפני כן. אמרנו באות נון שרצינו להבין קבלה שקיבלו הספירות מהמעציל אחרי שהם עלו אליו. מה קיבל המסך עם הרשימות אחרי שעלו לראש? זה היה הנושא, והסביר לנו את כל האריכות הזאת של אות נון, איך יוצא פרצוף מפרצוף, כדי להבין מה מקבל הטבור עם הרשימות כשעולה למעלה. ואם נסכם את כל מה שהוא אמר לנו, אז הוא אומר לנו שהרשימות שעלו עם הטבור, הם היו רשימות שקטות, ועל ידי הזיווג של אבא פנימי, קיבלו כוח להיות ראש, קיבלו כוח של ממטה למעלה, וירדו למטה למקום הגוף, למקום החזה, וזה נתן להם את האפשרות להוציא פרצוף חדש. בעצם, הם קיבלו את הכוח, אותם רשימות שעלו עם הטבור, קיבלו כוח להיות ראש חדש. בעצם החוויה הקודמת נתנה את הכוח להיבנות לחוויה חדשה. בעצם היא נתנה להם כוח של צעירות, להיות צעירים, לא להיות זקנים. אומרים, וואי, פעם היה ככה, ואת אישה לחיה, והיה נחמד, ישבנו סביב המדורה, וסיפרנו סיפורים, וככה היה פעם, וככה היה פעם. אומר, כן, בוא תעשה את זה עכשיו. בוא תעשה, תתחדש, תעשה משהו חדש. היכולת לקחת את החוויה ולהפוך אותה לאיזושהי התקדמות, לעשות עוד משהו, זה הכוח שהם קיבלו. כוח של התחדשות, שמתוך החוויה הקודמת, באתי לחוויה חדשה. איך?
על ידי התקללות עם מה שגרם לחוויה הקודמת. לא עם החוויה, עם מה שגרם לחוויה. מה גרם לחוויה? הבחירה שלי ביתר דבקות. צריכים להתחבר לאידאה שגרמה לחוויה הקודמת, ולהמשיך את אותה אידאה. כי איפה פה הסכנה? כי קיבלת כלוואי את התענוג. ובעצם על ידי הביטוי שהסכמת עוד פעם, כמו בצמצום, לוותר על התענוג כדי לבוא לעשות פרצוף חדש. וזה תהליך מאוד יפה. כי הרי מה קרה בצמצום? בצמצום, האור היה ממלא כל המציאות. וכשהאור היה ממלא כל המציאות, בבחינת אור שמור אחד, אז הייתה בחירה ביתר דבקות, ואז האור הסתלק. ואחרי שהאור הסתלק, נשארו לנו רק כלים דעיגולים. וכלים דעיגולים, הם לא מספיקים כדי לקבל את האור. אז באנו לעשות זיווג דעקה. זאת אומרת, שבצמצום, החלטנו לסלק את התענוג כדי שיהיה לנו מקום של עבודה. וכשסילקנו את האור מעולם, מהאינסוף, בעולם הצמצום, וניהלנו כלים דעיגולים, אז זה נתן לנו את האפשרות להשתמש בבחירה ביתר דבקות. ואז עשינו זיווג דעקה. קורה אותו תהליך כאן, ומכאן אנחנו מבינים שיש לנו תהליך כללי שהוא מאוד חשוב. הוויתור שלך על התענוג מאפשר לך לעשות פרצוף, לעשות דיווג דעקה חדש. ומי שלא מוכן לוותר על התענוג לא יכול להתקדם. אז למה אנשים לא רוצים לוותר על התענוג? כי קשה להם. וזה לא יצא רק פרצוף אחד. כך יצאו כל הפרצופים של אדם קדמון, שנקראים גלגלתא, אבסג, מאובן, שכולם יצאו ממקום החזה של העליון, וכולם יצאו למעלה מתאבו. עכשיו יש לנו בעיה, איך לתקן את הלמטה מתאבו, אבל זה נראה בהמשך. בינתיים, כך יוצא פרצוף מפרצוף, על ידי ויתור התחדשות הצמצום, שהביטוש גורם להתחדשות הצמצום, ואז עוד פעם מסך. התחדשות הצמצום ואז מסך. עכשיו יש לנו שתי שורשים. שורש אחד למסך, ושורש אחד להסתלקות, האוביות. הביטוש הוא ביטוי לצמצום, דהיינו לבחירה, להסתלק מההערה. עליית המסך לראש והתקללות איתו, זה עוד פעם התחברות לבחירה ביתר דבקות. לכן השאלה של פליקס קודם, שאלה טובה. מה גורם לנו לבחור באידאה? מה התשובה? מה גורם? אתה רוצה להיות אדם ערכי. מה גורם לך להתחברות להיות אדם ערכי? תשובה, היכולת שלך לוותר על התענוג. אם אתה לא מסוגל לוותר על התענוג, אתה לא יכול להיות בן אדם ערכי. גם אם תזכור את הערכים שלך, לא תוכל לפעול אותם, גם בדברים פשוטים. החלטת מהיום לאכול רק חסה. אבל אתה רואה את האומצת בשר, בא לך. בא לך גלידה. אם אתה לא מסוגל להתגבר על בלי, אין לך שום אפשרות להיות אדם ערכי. לכן הבוהמות, בוהמות אומרים, או בהמות. הבהמות, סליחה, הבהמות, דהיינו אלה שחיים רק כצד הבהמה שבהם, הבהמה רדפה אחרי תענו. זה טוב לה, לבהמה. כי צריכה לפעול באופן אוטומטי, אנחנו לא צריכים שהיא תבחר. אבל האדם, התפקיד שלו, להתחבר לבחירה ביתר דבקות, והתענוג צריך לבוא כלוואי, אבל אם התענוג כופה אותך, ואין לך אפשרות לוותר עליו, לא רק לדחות אותו בזיווג דעקה, לוותר עליו. אין לך שום אפשרות להיות אדם. זה הקורבן של האדם. אז רובן שואל, על איזה תענוגות אנחנו צריכים לוותר? יש לנו תענוגות מאוד מאוד מגוונים בחיים. על מה לוותר? שאלה טובה, ראובן. התשובה היא, ההכרח לא יגונה ולא ישובח.
אבל יש תענוגות שהן בהתחלה מצד השכלול. זה לא שאני לא רוצה להתענג, אל תגיד אי אפשי בבשר חזיר, אי אפשי, אני רוצה. יש לי השתוקקות, אבל אני יכול להתגבר על ההשתוקקות הזאת ולוותר עליה ולא לקבל באור. ואם אני אצליח מהכוח כמו של יום הכיפורים לוותר על החיצוניות, זה רק אם אני בא לנקודה הפנימית. זה הכוח שמאפשר לי, כי החיצוניות והרצון להשתוקקות באים כאחד. ולכן הוויתור הזה הוא ויתור קשה, כי אתה מוותר על האוטומט שלך, אתה מוותר על משהו שהוא עצם אצלך, שהבורא ברא בך. אז רובן שואל, איך אפשר לוותר על העצם? הרי זה, ככה הבורא ברא אותך, מה אתה תעשה נגד מה שהבורא עשה אותך? זה הטבע שלך, ככה אתה. אחרי זה אומר, ככה, אני, זה מה שאני אוהב. והתשובה היא, שיש לך שורש יותר מוקדם ממלכות אינסוף שקיבלה את התענוג. השורש היותר מוקדם זה השלמות שבך במחשבת הבריאה שהיא הבחירה ביתר דבקות. וזה, האמת היא שזה אתה, ולא משהו אחר. רק הגילוי הראשון של האני שלך, זה הגילוי הראשון של, של קבלת התענוג ממלכות אינסוף. אבל זה לא אתה, זה הישות השנייה שלך. הישות הראשונה זה השלמות שבאה במחשבת הבריאה. הישות השנייה, אתה פוגש את עצמך דרך התענוג בפעם הראשונה, אבל זה שפגשת את עשיו בפעם הראשונה, או את החיצוניות של החבר שלך בפעם הראשונה, זה לא אומר שהוא חיצוניות, זה רק אומר שפגשת את זה בראשונה את התענוג. זה לא העצם שלך. העצם שלך הוא בחירה ביתר דבקות, היא רק יותר נסתרת בעני שלך. ולכן לבוא לעני הפנימי שלך, זה הדבר היחיד שיכול לאפשר לך להתחבר לבחירה ביתר דבקות. אפשר קצת לחדד מה זה אומר הכרח? מה זה תענוג מהכרח? האם אם יש איזה אוכל שאני מאוד מאוד אוהב, האם זה צריך לוותר ספציפית על אותו אוכל או על מה? או משהו אחר. משהו אחר. כן, תודה רבה. ההכרח זה הכרח קיומי, אם אתה לא יכול להתקיים בלי זה. זה הכרח. יש תענוגות שהם, בן אדם אוכל, שותה, חי, זה הכרח קיומי. אם אתה נהנה מהם, זה בסדר, זה לא, אין בזה שום דבר לא בסדר. אבל למשל, לחיות בבית שתי קומות עם דשא ובריכה, זה מותרות. המותרות הן מעבר לך, אתה יכול לחיות בלי זה. רק מה, שכל פעם ההכרח משתנה, וקשה לקמת אותו בדבר מסוים ולהגיד, זה ההכרח. כמו שאומר בגמרא, יש בן מלך שרגיל שיש משרת עבד לפניו שמוליך את הסוס שלו, והוא רוכב על הסוס. זה מה שהוא צריך. כל אחד לפי מקומו. רק מה, יש בני אדם שככל שההכרח החיצוני שלהם הוא יותר קטן, יש להם יותר כוח לפעול למקום יותר גדול. אז אני לא יכול להגיד לך תשובה טכנית, מה זה ההכרח. אבל זה הצורך הקיומי. קוראים לזה רק מבחינת נפש. ויש כאלה שמגדילים את זה לנפש רוח דרוח, שזה צד הקטנות. או רק מה שמחזיק את האדם חי, זה ההכרח. שאלה, מדוע נאמר באופן כל כך גורף שאם אדם לא מוותר על התענוג, הוא לא יכול להיות ערכי, כאילו האדם הוא שטוח. זה לא אומר שהאדם הוא שטוח, זה רק מראה שזה התהליך שהיה בבריאה. שרק הוויתור על האור יצר מקום לעבודה.
האם כל אדם שיש לו תאוות אכילה אינו יכול להיות ערכי? כן, הוא לא יכול להיות ערכי במשהו אחר, אבל משהו בערכיות שלו ייפגע. אם יש לו תאווה, לא משנה למה, לאכילה, לסדר כיסאות, לקסוס ציפורניים, הוא יפגוש את המקום הזה שיפריע לו להיות אדם ערכי. ולכן, כל ההפרעות שאנחנו רואים, גם אם נראות קיצוניות, בהתחלה הן לא מורגשות, אבל אחרים גורמים לנו להיפגש בהן. זה לא שהוא לגמרי לא ערכי או לגמרי כן ערכי. יש מנעד, יכול להיות ערכי באופן חלקי. אבל זה המנגנון. באותה נקודה שנבדוק, אם לא מתגברים על התענוג באותו מקום, אז לא יכולים לעשות. ההתגברות היא לא התגברות רק על הגוף, כמו ספורטאים. היא התגברות על על התענוג. ומכיוון שאנחנו נמצאים בעולם הזה, וכל רגע אנחנו יכולים להרגיש תענוג אחר, אז זה מאפשר לנו לעבוד באופן חלקי על דברים. וכל פעם על התענוג שבאותו רגע, או באותו מסגרת שאנחנו עובדים. ולכן יכול להיות שאני ארכיב את דברים מסוימים, ולא ארכיב את דברים אחרים עד שלא פגשתי אותם. כשאני אפגוש אותם, שם תהיה לי בעיה. זה כמו מישהו מהמר. יכול להיות אדם ערכי, אבל כשמגיעים מהימורים הוא מאבד את הראש. ודברים שהוא היה בהם ערכי, פתאום הוא מאבד את הראש, ושם הוא עושה דברים שהוא שואל את עצמו, למה אני עושה את זה? וכל אחד במקום שלו. פליקס שואל, רואים את החוויה של ליהנות בעל מנת לקבל? לא צריך כל הזמן לעורר, אלא ההפך. גם בלי שהיא רצויה, היא מתעוררת לבד. אפילו שהיא שקר. איך את החוויה דקדושה צריך להתאמץ כדי לעורר? אז יש את זה כמה תשובות. א', אם לא תתאמץ, לא תרגיש שזה שלך. וב', היות והחיצוניות מוגשת אלינו באופן יותר מיידי, וההשתוקקות עם משהו חיצוני, זה המפגש הראשון שלנו, החוויה הראשונה שלנו שקיבלנו את האור. וכדי לגדול, אז כדי שנהיה שותפים עם הבורא יתברך, אז הוא נותן לנו אפשרות לעשות עבודה. מיכל שואלת, איך אפשר לשלב את השמחה ממה שהבורא נתן בטובו, קראת טוב, לבין הצורך לוותר על התענוג? לא אמרנו חס ושלום שאסור להתענג. מותר להתענג. אם למשל אבי גולש בים, מותר להתענג, אבל צריך להיות יכול לוותר על זה. לא תמורת תענוג יותר גדול מזה. אם מחר יגידו לאבי, תשמע, יש לך עסקה היום של 2 מיליון דולר ב-10 דקות, אז אל תלך לגלוש. הוא אומר, אוקיי, בסדר, מה הבעיה? לא אלך לגלוש, מחרתיים לגלוש. אני יכול לוותר על זה. ואני אומר לך, תשמע, אל תלך לגלוש, הולכים לשתות היום סודה. עזוב סודה עכשיו, תן לי גלוש. אנחנו לא מחליפים תענוג יותר גדול ותענוג יותר קטן. אלא אנחנו מחליפים ערך על ידי ויתור תענוג, ואז התענוג הבא יבוא ממילא. כי אנחנו עובדים על הישות השלישית שלנו, שהישות הערכית. אבל זה לא אומר שאסור לשמוח. זה לא שאנחנו נגד שמחה, להפך. מותר וצריך לשמוח. אבל למשל, אם אני שמח מזה שלמדתי, אני צריך להשתמש בשמחה הזאת, היא אמצעי, היא לא מטרה. המטרה הזאת באה לבד, המטרה שלנו בדרך, בעבודה, להיות אדם ערכי, לפעול את הערכים שלנו. עכשיו זה מאוד קשה. וכל פעם אנחנו פוגשים משהו אחר. ואנחנו צריכים לא לוותר. כשאני עובד על נקודה מסוימת, למשל, אני עובד על ערך של המשפחה שלי. אני צריך לוותר על התענוג שאני רוצה להשיג במשפחה, כדי לפעול על הערך של המשפחתיות שלי. אם אני רק רדוף אחרי התענוג בזה, אני לא יכול לעבוד על הערך. תראו, כל זה הגענו בזכות השאלה הראשונה של פליקס. תראו כמה חשוב השאלה. כי נהיה לנו פה חוק עכשיו, שאנחנו יודעים אותו, אבל זה טוב שהוא עומד עכשיו יציב. מה מאפשר לאדם את היכולת להיות אדם ערכי?
תשובה, היכולת שלו לוותר על התענוג. מאיפה לקחנו את זה? מהשורש של התנועה בבריאה, שרק אחרי שוויתרו על האור, יכלו לפעול את הבחירה ביתר דבקות. כי הרי הייתה בחירה ביתר דבקות, אז תפעל את זה. הוא אומר, לא, אני לא יכול לפעול את זה. אני קודם אעשה צמצום, יוותר על האור, יוותר על התענוג, ורק אחר כך אני אפעל את היתר דבקות. וזה נתן את הכוח. כמו ששואל בתשובה מ"ג בחלק ב', מה זה מסך? שהוא הרי הכוח לבחור. זה נקרא כוח הצמצום. אז בואו נחזור קצת לכתוב. אז השאלה הייתה באות נון, מה נתן את הכוח לחוויה להפוך להיות עוד פעם ראש והמשך תנועה? התשובה היא העלייה והתקללות בראש, חזרה למקור שממנו בא אותו גוף, אותו תענוג. אפילו אם הוא תענוג, תענוג של יתר דבקות. אחר כך כתוב, אמנם קבלת אלו הספירות מן המציל חזרו למקומם, חוץ מן הכתר, אומר בעוד סמך למטה, ומשום שהמסך לא נתערבה יותר בהתקללותו במלכות דראש. בהתקללות הכוונה שההתעבות נעשתה בהתקללות של המסך בזיווג דראש, באבא פנימי. כי הרי בהתקללות בראש, כשעלה לראש, השוואת הצורה היא מטעם חוסר אוביות, לא מטעם אוביות. אז העלייה לראש, לא העלייה לראש מזה הוא נתבע, אלא בזה שהוא התקלל בזיווג של ראש, שגילה את האוביות שלו. אז אומר הוא, המסך לא נתבע יותר בהתקללות בראש, אלא עד בחינה ג', למה? כי בחינה ד' לא ישיר הרשימה, אין שם רשימה שקטה של ד' אוביות. אז אי אפשר להתאבות מה שאין. כי בדיבור הסמוך, התפשוט היוצאת על מסך דבחינה ג' הוא רק קומת חוכמה וחסר אור הכתר. כי למדנו שכל זיווג דעקה הוא לפי גובה הקומה שלו. גובה הקומה של מי שלו? של המסך. גובה הקומה של המסך. אם המסך הוא על בחינה ד', אז גובה הקומה הוא עד מדרגת יחידה. אם הוא על ג' באב, אז ההקעה היא רק עד קומת חיה. אז כך גם יהיה הגוף, לפי גובה הקומה בראש. וכולם חזרו חוץ מן הכתר. למה? כי חסר אור הכתר. אז חוץ מן הכתר הכוונה היא מקומת כתר ואור היחידה. כמו שאנחנו יכולים לראות בפרצופם, שמה שחסר זה אור היחידה. חסר בחינה ד', אבל של האוביות, אבל אור היחידה חסר. שלזה הוא קורא שחסר אור הכתר. הוא נקרא גם כתר על שם האור הכי גבוה שמיר בו, שהוא אור היחידה. ופרצוף האב הוא רק אור חיה. זה נקרא אוביות של בחינה ג'. ונמצא שאור החוכמה מתלבש בכלי דה כתר. ואור הבינה בכלי דה חוכמה. ואור הזירנפין בכלי דה בינה. ואור המלכות בכלי דה זירנפין. ונשארה המלכות בלי אור. וזה מכיוון שאין לנו יותר את האפשרות לקבל אור יחידה. והכלי שיש לנו זה כלי דה כתר. אז יוצא שאור החוכמה עיר בכלי דה כתר, ואור הבינה בכלי דה חוכמה וכן הלאה. זה בהתפשטות ב', באב. שאב מאיר בכלים דה גלגלתא. כן. האובדן של הרשימה דו-אוביות של בחינה ד' נראה כמו דבר אוטומטי פה בתהליך, אבל נראה כאילו על פניו שבחיים זוכרים זיכרונות שלא צריכים לזכור אותם, שלא מקומות ש... איך אפשר לשכוח את הבחינה ד' הזאת? וזה כאילו דבר אוטומטי, זה נשכח פשוט, נאבד, או שיש פה תהליך שעושים. זה לא נשכח, זה מאבד חשיבות. החשיבות בפרצופי הקדושה
הם לא על פי התענוג, אלא על פי ההתחברות לאידיאל. זאת אומרת, אם אדם עכשיו אומר, אני רוצה לסדר את החדר, או אולי דוגמה יותר טובה, הוא רוצה לשפץ את הבית, והוא מביא קונגו גדול להרוס קירות. עכשיו הוא צריך לדפוק מסמרים קטנים לתלות את התמונות העדינות. הוא לא ישתמש בקונגו, נכון? למה? כי יש לו מטרה, עכשיו לסדר את הבית. כל כלי צריך לשמש בדיוק לתפקיד שלו, אבל בתנאי. הוא אומר, אבל אני אוהב את הרעש של הקונגו, הוא אוהב את זה. אז הוא יתלה את התמונה עם קונגו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות מה מעורר אותנו לפעולה. האם התענוג או שהערך. היות והערך של בניית כלים הוא זה שמנחה, אז מה יש לי לזכור את מבחינת ד'? אבל הייתה לך חוויה גדולה שם. לא את החוויה אני זוכר. אני זוכר רק את הערך. זה לא מאפשר לי לבנות. מה יש לי לזכור את זה? אבל אם אני רוצה לזכור מטעם החוויה, מטעם התענוג, ולזה אני קשור, אז זוכרים את התענוג. יש ד' התלבשות. הוא זוכר את התענוג, אבל בשום פנים ואופן לא עושה על זה זיווג דעקה. למה? בקליפה כן. כשהאדם נתון לקליפות, הוא בכלל במקום אחר. באיזה מקום הוא? שכל החוויית האני שלו זה התענוג שהיה לי. לכן הוא יושב ומספר את התענוגות שהיו לו, את הכישלונות שהיו לו. למה? כי מה שמעניין אותו זה התענוג שלו. היה לי תענוג או לא היה לי תענוג? ואומרים לו, זאת לא הדרך. אל תחשוב על זה כך. אלא תחשוב על זה בצורה אחרת. תחשוב על זה, יש לי אפשרות לעשות פה עבודה או אין לי אפשרות לעשות עבודה. נחשוב דרך עבודה ולא דרך תענוג. אז זה הזיכרון שלי. סיכום. סיכום לשיעור 34. מה למדנו היום? המשכנו את אות נון והדגשנו את מה הרוויחו, מה הרוויח הטבור או מה הרוויח כל התהליך בעלייה של הטבור לראש. והתשובה באופן כללי, מה שהוא הרוויח זה להמשיך את התהליך ולא להיתקע. זאת אומרת שהייתה בחירה ביתר דבקות, הוא בא לפעול את היתר דבקות בגלגלתה, והוא מיצה את עצמו. העלייה, הביטוש שגרם לעליית הרשימות לראש, אפשר את המשך התהליך, להוציא עוד פרצוף, להמשיך לפעול את היתר דבקות. אמא, שאני יכול. זאת אומרת, לא להיתקע, לא לשבת לבכות, אין לי מה שהיה לי פעם. לא להסתכל אחורה, להסתכל קדימה, היכולת להיות יותר אסרטיבי. מה גורם לך להיות אסרטיבי? להיות דבוק במטרה שלשמה אתה פועל. זה מה שיש עכשיו. יש לי ג', אין לי ד' יותר. גמרתי עם ד', גם אם יש לי, זהו, גמרתי, מיציתי. מיציתי, עוברים הלאה. הכוח... לומר, מיציתי את ד', אני לא יכול יותר על ד', הוא מאפשר לי לבוא להמשך התהליך. אבל בדרך קורים דברים, ואת התהליך של מה שקורה בדרך, את זה למדנו. מה קורה בדרך? המסך עולה עם הרשימות לראש, מתקלל בראש, ומקבל מהראש את האפשרות להיות ראש. מה זה להתקלל בראש? בסדר, תבור עולה לראש על ידי זה שהוא מזדקח. אז המסך הוא רק, העוביות שלו היא רק בכוח, היא לא בפועל. מה זה עוביות בכוח? הוא ויתר על כל התענוג, ויתר על המעשיות, חזר לרעיון. הוא אומר, רגע, בוא נראה, בוא נעצור רגע ונשאל את עצמנו, בשביל מה באנו לפה? באנו לסדר את החדר? אז בוא נמשיך לסדר את החדר. אבל אין לי ידיים, אז אני אסדר עם הרגליים. זה מה שיש לי, עם זה אני אעבוד. אבל אני צריך לזכור, לא באתי לחדר להתענג.
ואני לא יכול לשבת עכשיו לבכות על זה שאין לי ידיים. אין לי ידיים, נפעל עם הרגליים, אין לי רגליים, נפעל עם האוזניים. אבל זה רק בתנאי שאני יכול לעלות לראש, והעלייה שלי לראש, היא נותנת לי כוח להתקלל עם מה שיש בראש, והראש כל הזמן יודע לחשוב על המטרות. הגוף לא יודע, הראש יודע. והיכולת שלי לעלות לראש עם הטבור נותן כוח לעשייה הקודמת, לחוויה הקודמת, להפוך את עצמה לכוח לבחינה הבאה, לפעולה הבאה. מה הפעולה? להמשיך לבחור ביתר דבקות. על זה שאלנו, מה מאפשר את הבחירה הזאת? איך בן אדם יכול להיות בן אדם ערכי שפועל באמת לקראת אותו ערך? התשובה היא ויתור על האור, ויתור על התענוג. כי בביטוש הוא יכול היה להגיד, אני נשאר במקום שלי, לא מעניין אותי. אבל אנשים שנשארים במקום שלהם, אפילו אם הם נהנים, נשארים במקום שלהם ולא ממשיכים להתקדם, נשארים מתוסכלים. למה? למדתי ספר, למדתי כיתה א', למה אני נשאר מתוסכל? כי לא גמרת לתקן. זה מטליע. אפילו אם זה מן שיורד מהשמיים. כי אתה צריך להמשיך לעבוד. והיכולת שלך להמשיך לעבוד, היא תלויה בדברים אחרים לגמרי, היא תלויה כמו התהליך הראשונית שהיה בבריאה. התהליך הראשונית שהיה בבריאה, למרות שבחרנו ביתר דבקות, רק אחרי שסילקנו את האור התחלנו לעבוד ביתר דבקות. כי פה נשאלת שאלה, אחרי שיצא, פרצוף גלגלת. מדוע אחרי פרצוף גלגלת לא באנו ואמרנו שיצא מיד פרצוף אב? בשביל מה אני צריך שהרשימות יעלו לראש? למה אי אפשר? שכמו שאנחנו יכולים לראות פה בציור, תכף אני אראה לכם את הציור, שמיד מיד אחרי גלגלת יצא פרצופה. בשביל מה אני צריך את כל התהליך הזה של הנקודות ועלייה לראש של המסך ואז ירידה לגוף? ישר מהמצב הזה אני אעשה את המצב הזה, מאי אפשר. אם אתה לא מוותר בהערכה שלך של הדבר הקודם, ואתה אומר, די, אני משאיר את העבר, זה כבר היה. תפסיק להיות כזה זקן. תהיה צעיר, תלך קדימה, יש לך עוד מטרות. אל תיתקע. אז מהירים לנו פה, זה מאוד יפה, עלייה לעליון כתזכורת רעיונית וחיזוק, היא הבסיס של כל המצוות המשאירות אותנו בתודעה רעיונית אמונית. נכון? נכון מאוד, זאת אומרת, שזה שאנחנו מוכנים לעלות עוד פעם לרעיון, לאידאה, רגע, אני אדם דתי. נכון, הייתה לי חוויה דתית, התפללתי, והיום אתה בא להתפלל, תבוא מחדש. אם אדם יתפלל היום כמו שהוא התפלל אתמול, התפילה שלו היא תפילה תועבה. מה זאת אומרת? תבחר מחדש. מה נבחר מחדש? למה האישה כל הזמן אומרת לך, תגיד לי מחדש שאתה אוהב אותי? מה שאהבת אותי אתמול, נגמר. אתה צריך עוד פעם לעשות זיווג דעקה. עוד פעם אתה צריך לחדש את הנקודה הפנימית הזאת שלך. אם לא, אתה לא ממשיך לחיות. אנשים מתרגלים למה שהיה קודם, נשענים עליו, ולאט לאט זה נגמר, וכבר אין להם כוח לעשות דבר חדש. תראו איזה תהליך יפה. עצם זה שאתה מסכים להסתלק בדרך, אתה חווה את החסרונות. וכשאתה יודע את החסרונות, ואתה יודע את המאוויים, ואתה דבוק לראש,
אז זה מאפשר לך לעשות זיווג דרכה מחדש. להמשיך להתקדם. אז למדנו פה דרך להיות אסרטיבי. לכבד את הרעיונות שלך, לכבד את הבחירות שלך. לא את התענוגות שלך, כי התענוגות מפריעות לך. רק הוויתור על האור נתן לנו את האפשרות לעשות זיווג דרכה חדש. עוד הוסיף, שהכתר לא יורד חזרה לגוף. למה? כי מאבדים את הבחינה האחרונה. כי אנחנו לא הולכים לדבר חדש לפי התענוג שהיה קודם, אלא לפי מה? לפי היכולת שלנו להמשיך לפעול את הערך. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. יש לנו? מה הרוויח הפרצוף בעלייה שלו לראש? שאלה שנייה. מה מאפשר לאדם לבחור בערך? ולהיות אסרטיבי. ולאיזה תהליך ראשוני זה קשור? שאלה הבאה. מדוע כולם חזרו למקומם חוץ מן הכתר בהתפשטות ב'? עד כאן היום, תודה רבה.